שלום, ברוכים הלומדים. כתוב בספר דברים אני אנצל לפניכם היום ברכה וקללה, את הרע ואת הטוב, זאת אומרת בחירה חופשית. אבל בספר קבלת התורה, בסיפור קבלת התורה, כפה עליהם הר כגיגית. היכן הבחירה החופשית אם לקבל את התורה או לא? זו שאלה גדולה מאוד. זה תלוי איך מבינים את הביטוי בחירה חופשית. האם בחירה חופשית הכוונה שכל אדם רשאי לעשות מה שהוא רוצה? אם אני רוצה, אני שומר שבת. אם אני לא רוצה, אני לא שומר. משל למה הדבר דומה? אם אני רוצה, אני אוכל לחם עם חמאה, כשרה. אם אני רוצה, אני אוכל לחם עם ריבה. זה לא המובן של הבחירה החופשית. ודאי שכתוב בתורה, זה טוב, זה רע, זה מותר, זה אסור. כל התורה מלאה מזה. שיש דברים מותרים, יש דברים אסורים, וכל התורה מלאה מזה. שיש עונשים, מות יומת, ומלכות, וכן הלאה. אלא בחירה חופשית הכוונה שאין שום כוח שכופה על האדם. ואדם לא יכול להתחמק ולומר, מה שעשיתי רע, זה לא באשמתי, האלים כפו עליי, המזג אוויר כפה עליי, החינוך כפה עליי, החברה כפתה עליי, התכונות הנפש שלי, הקרומוזומים, הגנים. הוא לא יכול שום תירוץ לומר, לא, הייתי בלחץ, אלא אם כן הוא חולה נפש. חולה נפש הוא פטור. אבל אם אדם לא חולה נפש, הוא לא יכול להשתחרר בשום תירוץ מן האחריות שלו, אלא אם כן הוא ילד קטן, כמובן, ילד קטן, בן 2 בסדר, לא מהם בזה טענות. אבל ודאי שהקדוש ברוך הוא כופה עלינו דברים. כל התורה זה מלא כפייה. יש דברים שהם לא כפייה. מידת חסידות, מי שרוצה יעשה, לא רוצה לא יעשה. אבל התורה היא מלאה כפייה. תרי"ג מצוות. רמ"ח כפיות עשה, שסע כפיות לא תעשה. ופה זה כללי. אתם מקבלים את התורה מעולה. אם אתם לא מקבלים את התורה, יהיה חורבן. אגב, זה קרה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. אבל לא נחרב כל העולם, כמו במבול, או כמו סדום, כי אפשר לעשות תשובה. אז לא להתבלבל במובן הבחירה החופשית. אבל גם זה כתוב באותו מקום. אני נותן לפניכם את הברכה ואת הקללה, את הרע ואת הטוב. מה המשך הפסוק? ובחרת בטוב, ובחרת בברכה. כלומר, התשובה נמצאת עוד 2 מילים בפסוק. המסורת היהודית בנויה על עיקרון עם מספר לבן לאורך דורות מיציאת מצרים ועד היום. על עיקרון אב מספר לבן לאורך הדורות מיציאת מצרים ועד היום. וכך גם המסורת הנוצרית. מדוע המסורת היהודית נכונה והנוצרית לא? תלוי על מה מוסרים ומי מוסר. אם אני מוסר שהיה מתן תורה, והיו שם מיליונים אנשים ששמעו מתן תורה, שמעו את השם מדבר, אז אני לא יכול לומר, מיליונים אנשים התבלבלו. אבל אם כמה חבר'ה אומרים שהוא מה? ישוע הנוצרי. מה הוא עשה? הוא עשה נס, דרך על המים. כמה היו שם? 60 ריבו? לא. כמה חבר'ה? איך אני יודע? אם הם לא הוזים, אם הם לא חולמים, אם הם לא משקרים, אם הם לא מדמיינים,
FMS, False Memory Syndrome, תסמונת הזיכרון המוטעה. אדם, הזיכרון שלו מטעה אותו. הוא לא שקרן, הוא חמוד, הכל. אבל הוא מדמיין דברים. אפשר, אולי, מי שצריך לדבר בבקשה, בחוץ, פה זה מפריע. הוא בחור טוב, הוא מדמיין, אפשר לדבר בחוץ אם רוצים, לא פה. הוא מדמיין. אבל אתה לא יכול לומר 60 ריבוע אנשים, פלוס אנשים, נשים וטף, דמיינו. זה לא בא בחשבון. ב' מה התורה אומרת? מה אנחנו מאמינים? שריבונו של עולם ברא את העולם, הוא רוצה שנעשה טוב, הוא לא רוצה שנעשה רע. ומה הנוצרים מאמינים? היה התחלת ספר הכוזרי. הייתה בחורה, והיא הייתה נשואה, אבל היא נכנסה להיריון לא מבעלה. הוא נסע, אני לא יודע מה. חזר בעלה, אמר, אפשר לדעת מה זה? מי המגיל שעשה את זה? היא אמרה, זה האל. היא בהיריון מהאל. אחר כך נולד ילד, היא אמרה, שדרוג. הוא לא בן האל, אלא הוא האל. אומר מלך הכוזר, בחיים שלי לא שמעתי כל כך הרבה שטויות למטר מרובע. הוא האל. אמו נכנסה להיריון מהאל. חז"ל יש להם כל השמות. אבא, סטדה, בועל, פנדירה. האבא הרשמי קראו לו סטדה, והבועל, הנואף, קראו לו פנדירה. זה נקרא ממזר. זה אתה מאמין? זה דת אמת? שהוא ממזר? הרב אומר הוא לא ממזר, בגלל שהפנדירה היה גוי. וגוי, עם אישה יהודיה נשואה, זה ודאי חמור, הכל, אבל אלה לא ממזר. אז למה קוראים לו ממזר, אומר הרמב"ם? כדי להדגיש איזה בן אדם זה. זה מה שאתה מאמין? זה אתה מאמין בדת הזאת? שרצחה אנשים לאורך הדורות? לא רק יהודים הם רצחו נוצרים. יש נוצרים כאלה ונוצרים כאלה. יש פרוטסטנטים ויש קתולים. יש מלחמות הדתות. מלחמות 100 שנה, מלחמות 30 שנה. רצחו מיליונים. כי הנוצרי הזה הוא כזה, הנוצרי הוא כזה. וגם רצחו יהודים. אגב, הנאצים היו נוצרים. אגב, האפיפיור שתק. לא אמר מילה אחת נגד השואה. זה דת אמת זה? נו באמת. אתם יודעים כמה יש מקרים של פדופילים עם הכמרים? כי הוא לא מתחתן. אז הוא משתעמם. התפרסם לפני שנה 180,000 מקרים. זה דת אמת? נו באמת. לא רוצה לדבר על האסלאם? אז אתם יכולים לשאול, אם זה כזה מושחת ומקולקל ומבולבל ושקרי, אז למה יש 2 מיליארד אנשים מאמינים בנצרות? כי זה נוח להם. זה נוח להם מי שביטל כל המצוות. פעם היו מצוות, אין יותר מצוות. כל הכבוד, שכוייח, בחור חמוד זה, ביטל כל המצוות. זה נוח, הדבר הזה. אז אתה צריך את הדברים האלה. נוסף לכך, אנחנו לא צריכים מסורת. אנחנו מכירים ישירות. אנחנו לא מכירים את התורה. אתם לא מכירים את התורה? אז מה אתם עושים מכון מאיר? לומדים תורה. אפשר להתווכח, אפשר לשאול שאלות. לא להרביץ לרב. אפשר. אתם מכירים תורה, מכירים מצוות. אני לא צריך את המסורת. אז למה הייתי צריך מסורת? הדור הראשון הוא לא יכול לדעת.
אומר הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, פרק ח' הלכה א'. בא משה רבינו אמר אני הגואל, איך אנחנו יכולים לדעת? אנחנו לא כופרים, אנחנו צדיקים, אנחנו טובים, אבל איך אנחנו יכולים לדעת? שהוא מדבר בשם השם. לא מרוע לב, בגלל רצינות. מתן תורה, השם מדבר, עכשיו יודעים. אבל עכשיו, אחרי כמה אלפי שנים, אנחנו כבר לא צריכים. אנחנו מכירים את התורה, לומדים מהבוקר עד הערב. משל למה דבר דומה? מי זה הבחור הזה? ביתי? זה בחור, אני נפגש איתו לשידוך. והוא בחור טוב? כן. רוצה לבדוק. איפה הוא לומד? מכון אומר. אדוני, אתה הרם שלו, הוא בחור טוב? כן. אתה המנהל? כן. בחור טוב, בחור טוב, טוב. תתחתנה. שיחה ב'. מי זה הבחור הזה על ידך? זה בעלי. הוא בחור טוב? כן. איזה ישיבה הוא לומד? מי הרם שלו? אני רוצה לבדוק. אבל אני נשוא איתו 30 שנה, אני לא צריך לבדוק כלום דבר. אז אנחנו נשואים עם התורה 3,000 שנה, צריך עדיין לבדוק? נו באמת. לא צריכים. זה בהתחלה היה צריך. האם מותר ליהודים להיכנע במלחמה? אם יש סיכוי לנצח, אסור להיכנע. אפילו סיכוי קלוש. אם אין סיכוי להיכנע, אם אין סיכוי לנצח, זה לא מלחמה. זה התאבדות. אבל כל זמן שיש סיכוי, נלחמים. בר כוכבא היה סיכוי, כן. נפל. הוא לא המרד היחיד. המרד הגדול, 10 מרידות. אבל היה סיכוי. נכשלנו בכל 10 המרידות, נהרגו 2 מיליון. אבל יצאנו למלחמה. כי היה סיכוי. ולא נכנענו. בגמרא שבועות למדו או למדה, מלכותה דקת חד משיתה לא מיאנש. מלכות שהרגה 1 מ6 לא נענשת. תוספות, 1 מ6 מהצבא נפל. היא לא נענשת, זה קורה. כמו שכתוב, 1,000 לך שלמה, ו200 לנוטרים את פריו. 200 הנוטרים לוחמים נפלו, נשאר 1,000. אומר התוספות, זה הגמרא אומרת, אומר התוספות, זה במלחמת רשות. אומר רב גורן, מלחמת מצווה, גם אם יהרגו 2/3, הכל, העיקר שיש סיכוי. ואולי שמעתם פעם על מלחמה, ששאלו את המומחים, יש לנו סיכוי לנצח? אמר ראש הכוחות, הגנרל, המצביא, 50%. חלק אמרו, עזוב. חלק אמרו, עזוב, נחכה להזדמנות. אחרים אמרו, לא, זה ההזדמנות. אם נפסיד, נפסיד. אחר כך, אותו מצביא, אחרי, כתב, אמרתי 50% זה היה לא אמיתי. 10% היה לנצח, אבל לא רציתי לשבור את המורל. שמעתם על איזה מלחמה מדובר? מלחמת השחרור. זה מלחמת השחרור. וניצחנו. ובהתחלה כל הקרבות הפסדנו, כל הקרבות. עד שהבריטים הלכו מפה, הם עזרו לערבים, ניצחנו בכל הקרבות. אבל זה היה סיכון, המלחמה הזאת. לכן, אם יש סיכוי לנצח, לוחמים. אם זה אבוד, אז זה לא מלחמה, זה התאבדות. מה נעשה?
כיצד להיות חלק מחברה ולא להיות מושפע ממנה. קודם כל, אל תהיה חלק מחברה. רמב"ם, הלכות יסודי התורה, פרק ו' הלכה א' וב', דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו ועושה כמעשיהם, שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. לכן צריך לדבק בצדיקים. אבל לפעמים זה לא תמיד ניתן. מתחתן, בחורה, המשפחה שלה, לא יודע מה. או אתה הולך לצבא, כן, המפקד, כן. אתה יכול לסדר לי מחלקה שכולם צדיקים, כי פה יש כמה לא צדיקים. זה לא הולך. אני הייתי בצבא, הדתי היחיד במחלקה. גם במלחמת, לא השחרור, מלחמת ששת הימים, גם במלחמת יום הכיפורים, וגם בכל המילואים. וכלום. לא הושפעתי על ידם. אהבתי אותם, הם אהבו אותי, לחמנו יחד, אבל בעניינים של תרבות ושל שיחות וזה, לא נכנסתי לזה. אתה בא איתנו? לאן? לבר. אני לא בא לבר. מסכן עם הדת שלך. אני נראה לכם מסכן? לא. זהו, לא מסכן. יום אחד אני נכנס לאוהל, אמרתי, מה קרה? אנחנו מדברים דברים לא בשבילך. אמרתי, זה לא בשבילי, זה גם לא בשביל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נסתדר, זה לא בשבילך. ידעו שזה לא בשבילי. יום אחד הגענו למילואים בחדר, טוב, רציתי להיכנס, לא! אל תיכנס. למה? אל תיכנס! טוב, נכנסו, אחרי 2 דקות יצאו. הורדנו את התמונות מן הקיר. ידעו שזה לא תמונות בשבילי. בסדר. על כל פנים. השאלה הזאת היא שאלה ידועה. אני מכיר בחור אחד, צעיר מאוד, היה במשפחה מושחתת, ואחר כך היה בבית הסוהר. 12 שנה. בין מושחתים. והוא היה צדיק גדול. שמעתם עליו? יוסף. נכון? ואחר כך הוא היה בארמון פרעה. מלא שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. ונשאר צדיק. איך הוא עשה את זה? אני גם מכיר בחורה. אסתר. נשואה עם המגעיל הזה. המושחת, הרוצח. ונשארה לא רק צדיקה, אלא בעלת רוח הקודש. אחד משבט הנביאות, אסתר. איך עשו את זה? אז הגמרא, ברכות, דף כף, שאלה את זה. זה ברכה של יוסף. או לעין, ידגו לרוב. א', הוא כמו דג. הוא דג בתוך המים. הדג בתוך המים, הוא לא שומע, לא רואה כלום. תיכנס בעולמך לתוך המים. אל תשים לב לכל הדברים. זה מוסבר בפירוש של הרב קוק, אין היה שם. דבר שני, עולה עין. תתעלה, תתרומם, אל תשים לב לכל הזבל הזה. בסדר, אתה נמצא גיאוגרפית, אבל הראש שלך במקום אחר. הראש של יוסף היה במקום עליון, לא היה בתוך הזבל הזה. זה עולה עין מעל. יש כמו דג שהוא לא שם לב, לא אכפת לו מזה, זה לא מעניין אותו. הוא לא פה, הוא לא פה. הילד בכיתה, זה לא מעניין אותו. הוא חולם. קובי, כן המורה. אתה לא מקשיב, אני כן מקשיב. על מה דיברתי? היא דיברה על יוסף. דיברת על יוסף. ומה אמרתי על יוסף? שהיה בבית הסוהר. שאכל נקניק. אתה לא מקשיב. הוא לא מקשיב. הוא רץ באח, הוא
זה לא מעניין אותו השיעור. אז גם יוסף, הוא לא מקשיב, זה לא מעניין אותו, הוא לא שם, הוא מתחת המים, או שהוא לעילא בעולמות. האם ראוי שהאישה תגדל את הילדים בבית, או ללמוד בתור אברך? האם ראוי, מילה ראשונה לא הבנתי, שהאישה תגדל ילדים בבית, או אולי אתה מצליח לקרוא. אין פה קורס כתיבה, נכון? או להמשיך ללמוד בתור אברך. מי ימשיך ללמוד? האמא? אברך. מה השאלה? מי ששאל ללמוד. האם ראוי כאילו, מה העדיפות? שכאילו באדם יושב להיות אברך, או שאישה תגדל את הילדים? האם להיות אשת אברך או לגדל ילדים? לא, האם האישה תישאר, כאילו אפשר שניהם ביחד. למה אפשר ביחד? אברך לפרנסה, להתפרנס. פרנסה. כן, כי זה אחד חייב לפרנס, אז כאילו מה, שאישה תגדל את הילדים בבית, שלוש וזה, שהגבר יושב בתורה. זו שאלה טובה מאוד, אבל לפעמים התשובה היא לא או, גם תהיה אשת אברך, גם תפרנס את בעלה, וגם תגדל את הילדים. אז לא יאכלו הרבה, אז יאכלו קש. אז מה? יאכלו אוכל פשוט, יגורו בדירה פשוטה, או יגורו במקום שהדיור חצי חינם, או יגורו במקום שאברכים לא באים, מקבלים מלגה טובה, ימצאו פתרון. היא גם תגדל את הילדים, כי ילד עדיף לו בבית, הוא אוהב את אמו יותר מהגננת, או מהמטפלת, מובן מאליו, וגם יעבדו, גם היא תעבוד, הוא גם יעבוד בחלטורות. הרי אברך בימינו, או תלמיד ישיבה, זה לא כמו פעם. חודש תשרי, 20 יום חופש. חודש אב, 20 יום. חודש ניסן, 30 יום. כבר הגענו לחודשיים וחצי. יש גם רבנן, חנוכה. כן, חנוכה, חופש. פורים, חופש. יום עצמאות, חופש. יום ירושלים, חופש. יום שישי, חופש. מוצאי שבת, חופש. בסוף הוא לומד חצי שנה. וחצי שנה יש לו זמן. אז מי שלמדן, גם זה הוא לומד. אבל מי שלא יכול, שיעבוד בחצי שנה הזה. ושכחתי לומר, הוא לא לומד מהבוקר כולל הלילה מאוחר. הוא לומד בכולל 8 שעות ביום. היום 24 שעות. איך אומר הרמב"ם? 8 שעות לגוף, 8 שעות לימוד תורה, 8 שעות לעבוד. פעם אדם היה לומד מעלות השחר עד מאוחר בלילה. עכשיו לא. מתחשבים, קשיים וכו'. לכן גם הוא יכול לעבוד בעבודות מזנבנות המכונות בעברית מדוברת חלטורות. זה הכל. על פי הרמב"ם, די בלימוד גוי, די בללמד גוי 2 הלכות, ואם קיבלם עליו, אפשר לקבלו כגייר. מדוע גישת הרבנות היום שונה? עיין ברמב"ם, הלכות איסורי ביאה, פרק י"ג, זה לא כתוב. כתוב שהוא צריך לקבל כל התורה כולה. הוא לא חייב ללמוד, הוא צריך לקבל. איך הוא יכול לקבל אם הוא לא למד? הוא רואה יהודים מה? הוא חי על הירח, הוא רואה שהם שומרים שבת. הוא רואה שהם אוכלים כשר. אלא אם כן, באמת, הוא בא ממדינה רחוקה, לא יודע, מגרינלנד שאין כלום.
אבל אם לא הוא רואה, אז הוא מקבל על עצמו כל ההלכות. כתוב בגמרא. הוא אומר, אני מקבל כל ההלכות, חוץ מדין אחד מדרבנן, שלא יודע מה, שזה מוקצה, אי אפשר לקבל אותו. אז הרמב"ם לא אומר. הרמב"ם אומר, צריך לקבל כל המצוות. נקודה. טוב, הוא לא יודע את הכל, זה משהו אחר. מה שהוא יודע, זה לא אומר שהוא לא ייכשל, כולנו נכשלים מדי פעם, אבל הוא מקבל על עצמו. ככה ברמב"ם, ככה בשולחן ערוך, ככה בכל הפוסקים, בכל הדורות. שקבלת המצוות זה חלק של מתן תורה. על פי רש"י מסכת שבת לא מצאתי את המקור, אדם הטוען שהוא יהודי מאמינים לו. מדוע גישת הרבנות היום שונה? אותה תשובה. זה לא כתוב ברש"י ובמסכת שבת. אדם שטוען שהוא יהודי, הוא צריך להוכיח שהוא יהודי. אלא מה שיש זה מה שנקרא חזקה. מה זה חזקה? אתה יהודי? כן. למה? אמא שלי. ואיך אתה יודע שאמא שלך יהודיה? אמא שלה. ויש לך עץ יוחסין בדוק וחתום עד יעקב אבינו? לא. זה משהו אחר. זה נקרא חזקה. אבל, וסומכים על חזקה. אבל אדם שטוען שהוא יהודי, בוודאי שלא מאמינים לו שהוא יהודי. לא, זה לא כתוב. יהודי שהולך בדרך ואין לו דרך להעיר. האם צריך להתפלל בחושך כאשר ישנו חשש שיתבלבל בתפילה? אלא מה האפשרות? לא להתבלבל. האם עדיף להתפלל או להתפלל ולהתבלבל? עדיף להתפלל. אם הוא מתבלבל, הוא לא אשם. מה נעשה? מה נעשה? הוא עושה מה שהוא יכול. כמו שאומרים בערבית, I do the best I can. לא, באמריקאית. גופי התקשורת בישראל נוהגים לשלוח את כתביהם לאזורי מלחמה ולסכן את חייהם על מנת שהאזרחים בארץ יהיו מעודכנים נעשה במלחמה. האם ישנה חובה למחות בהם כדי להציל נפשות מישראל? זאת אומרת, יש כתבים ישראלים באוקראינה, ושם זה מסוכן. אחד אומר אפילו, אין לי מה לאכול, אין לי מה לאכול, אני אוסף מפחי אשפה. ודאי זה לא בסדר. יש דברים, הם ביהרג ובל יעבור. כולנו יודעים, עבודה זרה, שפיכות דמים, גברות, עריות או חייל. אבל להיות עיתונאי זה לא ביהרג ובל יעבור. אז זה לא בסדר. אז איך נדע מה קורה שם? א', יש כתבים גויים. לא כולם שקרנים. וגם שלנו לפעמים שקרנים. ב', יש יהודים שם. לצערנו. אפשר לראיין אותם. לשאול מה קורה שם. ג', זהו, אחד, ב', גם אם לא היה, מה שאמרתי א', זה לא ביהרג ובל יעבור. האם יש חובה למחות? זה דין כללי של מחאה. מחאה מוחים, אם זה מועיל, אם זה לא מועיל, בשביל מה אתה מוחה? מה יוצא לך מזה? ואתה חושב שאם אתה תמחה, הם לא ילכו לשם. הם מקבלים תוספת. תוספת סיכון גבוה מאוד. וזו הרפתקה מעניינת. הם אוהבים את זה. הם היחידים שלוקחים סיכון? כמה עיתונאים בעולם כולו כבר נהרגו כי היו באזורים מסוכנים? 10? 20? וכמה נהרגו בעולם בגלל סיגריה? לשנה? 600,000. אז למה לא מוחים על עישון סיגריות? בארץ כל שנה 8,000 מתים מעישון, ומתוכם 1/6 מעישון כפוי, עישון סביל. הוא לא מעשן, אחרים מעשנים. אז למה לא מוחים? ויש אומרים, מי שמת מעישון יש לו מזל.
כי מי שלא מת, זה עשרות אלפים, הוא סובל מחלות נוראות. למה לא מוחים? וכמה נהרגו מתאונות דרכים? כל שנה כמה נהרגים? 300. אז למה לא מוחים? דווקא על זה אתה צריך למחות? על הכל, נכון, מסכים. על הכל צריך למחות. אבל צריך למחות בצורה משכנעת. לא, אני מוחה נגד תאונות דרכים. שכוייח, צריך לשכנע אנשים, צריך למצוא פתרונות. וכמה מתים בגלל שאוכלים סוכר? וכמה קורטים להם גפיים בגלל אכילת סוכר? וכמה יש להם עיוורון בגלל הסוכר? אז למה לא מוחים נגד אכילת סוכר? לא אומר כפית לו שבוע. עכשיו טונות של סוכר. למה לא מוחים? אנשים מוחים על מה שהם רוצים למחות, מה שהם לא רוצים למחות. כשהתחילה הקורונה באירופה, אנשים היו בלחץ אטומי. בעיר פריז, נשים עשו הפגנה בלתי חוקית, אבל עד שפיזרו אותם, הספיקו לומר, אפשר לדעת למה אתם נלחצים מהקורונה, ואתם לא נלחצים מזה שכל 7.5 דקות אונסים אישה, וכל 25 דקות רוצחים אישה? זה לא מפריע לכם לישון. אני עומד כחצי שנה לפני הגיוס הצבאי, שכוייח. איך עליי להתכונן בשביל להגיע לשירות הצבאי עד עמדה רוחנית ונפשית חזקה? האם אפשר לפרט איך להתמודד עם מצבים וניסיונות קשים? צריך ללמוד ספרי מוסר. ספרי מוסר מטרתם לחזק את הרצון הקדוש. איזה ספרי מוסר? מה שליבו חפץ. מסילת ישרים, ואורחות צדיקים, וכחובות הלבבות, ושערי תשובה, המדפים מלאים ספרי מוסר. זה מחזק את הרצון הטהור. ב' איך מחזיקים מעמד בצבא? לומדים כל רגע פנוי. שם בכיס כסף, ספר קטן, כל רגע פנוי, אתה לומד. איזה ספר קטן? שמעניין אותך, שאתה אוהב. כשאני הייתי, עכשיו יש כמעט כל הספרים קטן. כשאני הייתי לטירונות עוד לא היה. חוץ ממשניות. אז היו לי משניות בכיס. 3 כרכים, יפה, מנוקד, משניות. הייתי לומד משניות. כל רגע פנוי. לא אהבתי את כל המסכתות שאהבתי. אז כל רגע פנוי, ללמוד. עכשיו יש לך כל מה שאתה רוצה. כל הספרים יש הוצאת כיס, שמים בכיס. אפילו בתיק שלי, יש לי פה ספר הוצאת כיס, כי לפעמים אין לי זמן לפתוח ספר, אז יש לי ספר כיס. כל אחד, מה שהוא אוהב, ספר כיס. ספר מלאכי עליון, זה לא על מלאכים, זה על בני אדם שמלאכים. מ"ח דפים, על הרב יהודה אריה לב אגר, על רבי צדוק הכהן מבלין, על רבי אברהם אגר, על רבי אברהם משה ממרגש רבי שנור זלמן לוי. זהו. קטן, קומפקטי, וזהו. ודבר שני, סורב הצבא, וגם לא בצבא. גם מה שאמרתי קודם, גם לא בצבא, צריך ללמוד כל רגע פנוי. חשבון נפש. בבוקר ובערב, אפשר גם כל היום. בבוקר, מה מחכה לי היום, מה הניסיונות שמחכים לי, ואיך אני אתגבר, ובערב, התגברתי או לא. על זה התגברתי, כל הכבוד. גם מחר. על זה לא התגברתי, בוא, נתקס עצה, לא ליפול מחר. למדתי במכינה, שלהתגייס זו מצווה, ולהתגייס לסיירת זה הידור מצווה. האם מותר לנסות להתקבל לימ"ס, סיירת של מג"ב, אפילו שיש סיכוי שלא יתקבל ויהיה במג"ב? זה לא קשור לנושא.
זה נקרא קבלת החלטות במצבי אי ודאות. האם כדאי לנסות לקבל דבר גדול ששווה 10, ואם לא אצליח לקבל 2, או לנסות דבר 5 שבטוח שיקבל? זה השאלה. קבלת החלטות בתנאי ודאות, תורת המשחקים זה נקרא, זה לא רק משחקים, זה באמת. מתמטיקאים יש להם כלים לפתור את זה, מה שנקרא מטריצות דטרמיננטים, אבל לא אדלאה אתכם. אתה לוקח נייר, ככה בכל ההחלטות הקשות. רושם כל המעלות של זה, כל המעלות של זה. אחר כך אתה מסדר מן הקל אל הכבד. זה בעיה קטנה, זה בעיה גדולה. אחר כך אתה עובר אחד אחד. זה נקרא הכחדת חרדות. זה לא נורא. טוב, הבא בתור, הבא בתור, הבא בתור. ככה מקבלים החלטות. אשרינו שאלה הבעיות שלנו, איזו יחידה, העיקר שיש לנו צבא. אם אני יוצא עם מישהי דתייה, והיא בחורה טובה, אבל היא לא הולכת צנוע, כמו שההלכה מבקשת. זאת אומרת, חצאיות מעל הברך, וחולצות קצרות מעל המרפק. האם יש מקום להקל בזה ולהמשיך את בדיקת הקשר, או שצריך להיות כמו שההלכה מבקשת? מעשה בבחור שאמר לי, אני נפגש עם בחורה ויש לה 4 חסרונות. אמרתי לו, טעות, 8. אומר לך, אתה יודע, אתה מכיר אותה? לא. אפילו לא אמרת לי את השם. אז למה אתה מוציא שם רע? אני לא מכיר אותה אישית, אבל אני עוקב אחרי המין האנושי כבר 5,782 שנה. אז אני מודיע לך שיש לה עוד חסרונות. וכשהיא תהיה בהיריון, תגלה עוד חסרונות. ואם זה לא מוצא חן בעיניך, תהיה אתה בהיריון. וכשהיא תלד אחרי הלידה, תגלה עוד חסרונות. וזה מעצבן. אז אני ממליץ לך שאתה תלד. וכשהיא צריך לקום כל רבע שעה, כי התינוק בוכה, היא תהיה בלתי נסבלת. בבקשה, תניק אתה. אלא מה? רצית להתחתן עם מלאכית? אין! ואם הייתה, היא לא הייתה מתחתנת איתך. כי גם אתה לא מלאך. הרי זה זיווג מן השמיים, לא מלאך. אם לא מלאכית, לא ינווה, אם לא ינווה, לא הגפן, אם לא הגפן. מזל טוב. מה נעשה? פעם אחד עצבן אותי, אמרתי לו, תראה, זה לא נכון. יש רק מלאכית אחת בעולם, וזה אשתי. אבל אני אגואיסט, מה אכפת לי מאחרים? מצאתי בשבילי, לקחתי בשבילי, אחרים שהסתדרו. לקח לו יומיים להבין מה שאמרתי. הקיצור, אדם נידון על פי רובו, אומר הרמב"ם, בהלכות תשובה פרק ב'. רובו זכויות, צדיק. רובו עבירות, רשע. מרצה על מרצה, בינוני. לא תמצא בחורה עם כל המעלות. צניעות זה מעלה גדולה. אבל אולי איש תשתנה בעזרת השם. אולי זה ההרגל, אולי זה החינוך. אני לא יודע מה. יש לקוות שהיא תשתנה. אני לא מבטיח, אבל יש לקוות. אבל יש עוד חסרונות. חסרונות הרבה יותר חמורים מחוסר צניעות. יש מידות רעות, וכו' וכו'. ולפעמים בגלל החינוך שהגיעו לה. ומעשה אמיתי. בראש אולפנה, כל ראש חודש הזמין רב גדול לתת שיעור לבנות, לרומם ולהלהיב. אותו ראש חודש בנות נכנסו, לא הבינו. איש, בלי ציצית, בלי כיפה, חילוני. טוב, ראש האולפנה יודע מה הוא עושה. הוא אמר, אני רואה שאתם מסתכלות עליי בתימהון. נכון, אני לא דתי. אבל אני לא אנטי דתי. אדרבה, יש דברים בדת שלכם מאוד מאוד טובים.
למשל, הדבר הזה בדת שלכם, התחיל להסביר ולהתלהב, והבנות התלהבו, כי זה בא מאדם כזה. תרגיל מחוכם, ראש האולפנה. אחר כך הוא אמר, ויש דברים בדת שלכם, אני לא מבין. למשל זה, אתם מבינות? התחילו להתלהב ולשכנע אותו, והוא התווכח ושכנעו אותו והתלהבו. תרגיל מחוכם. אחר כך הוא אמר להם, יש אצלכם דבר, שכחתי איך זה נקרא, צנוע. צריך להיות לבוש צניעות. אני רואה שאתם לא לבושות צנוע. התחילו להסתבך ולא ידעו מה לענות. תרגיל מחוכם. ואז לקח את התיק שלו, הוציא כיפה, טלית קטן, עבדתי עליכם, אני מהיישוב השכן. תרגיל מחוכם. קם בת אחת ואומרת לו, תשמע, אני בטוחה שאשתך יותר צנועה ממני, אבל במשפחה בה אני גדל, ובשכונה בה אני גדל, בשביל הבגדים האלה אני יורקת דם, אסתום את הפה שלך. נכון? סיום בלתי צפוי. סיום מאוד מעניין. אז לא צריך למהר, צריך לשפוט אדם. נידון אדם על פי רובו. מה חשוב לחפש בחורה לפני החתונה? מידות טובות ויראת שמיים. אני מכיר אחד, חיפש בחורה. והוא התלבט בדרך. ביקשו ממנו שחפש. אמר, אולי בחורה חכמה. שטויות. אולי בחורה יפה. שקר אכן. אולי בחורה עם דולרים הרבה. שטויות. אני מחפש בחורה. אפשר לסגור את הדלת. בחורה עם לב טוב. איך אני אדע אם יש לה לב טוב? יש לי רעיון. אגיד לה, סליחה, אפשר לקבל לבסיסי כוס מים? והיא תגיד לי, אני אביא לך, וגם לגמלים שלך. כבר ניחשתם מזה. והיא רצה, מי מדבר על השוקת, ועל השוקת. אבל את יודעת שאת פריירית. אבל הבוס שלי, אברהם אבינו, הוא מלך הפריירים. את רוצה להתחתן עם יצחק? כן. זהו. חלשת אופי. ויכלה לא חלשת אופי. ההורים שלה שאלו אותו, התלכי עם האם הזה? אני אלך. רש"י. בעל כוחכם ושלא בטובתכם. אל תעשו לי עכשיו סחיטה רגשית. אני הולכת איתו. אופי. בת כמה הייתה? 3. יש לה אופי בגיל 3. יש אומרים לו בת 14. גם זה אופי. לכן צריך מידות טובות ויראת שמיים. כל השאר זה לא חשוב. איך שומרים על בית דתי מבלי שיהיה מושפע מתרבות המערב? דיברנו על נושא חשוב הזה קודם. צריך קשרים. איך אומר הרמב"ם, אדם מושפע, ולכן צריך להידבק לצדיקים. תדבק לצדיקים. תלך לשיעורים במכון מאיר. תלך לבית הכנסת. חברים טובים, חברים צדיקים. ותלמד תורה. ותרבות המערב. אל תסתכל. איפה עוד יש לך תרבות המערב? עיתון? פח. איפה עוד יש תרבות המערב? רדיו. אני מקשיב חדשות כל בוקר במקלחת, ב7:05 בבוקר, 3 דקות, אני יודע מה קורה. מה קורה? מלחמה באוקראינה, למשל, מה קורה? מספיק. מה עוד? זה אינטרנט. זה מלא זבל, אי אפשר לתאר.
אם אתה לא צריך אינטרנט, שלא לך אינטרנט, אין צורך. אם אתה חייב בשביל העבודה או בשביל דברים כאלה, צריך סינון מרבי, הסינון הכי גדול שבעולם. גם אחרי כל הסינון, זה חודר. ואם אתה צריך טלפון, הנה, הטלפון. נוקיה, 80 שקל, אפשר לקנות בסין, או בכיכר דוידקה, יש 7 חנויות מוכרים את זה. מה חסר לי פה? אני רוצה לשלוח SMS לאשתי, שולח. רוצה לדבר עם אשתי בטלפון? מדבר. מה חסר לי פה? יום אחד אמרתי, יש לי טלפון טיפש, פתאום אני שומע קול קטן. קראת לי טיפש? הוא דיבר אליי. אמרתי, כן. אז תדע לך, אם עשית דבר לא טיפש בחיים שלך, אחד, שיש לך טלפון כזה. אמרתי, טוב, סליחה, לא אגיד יותר. אם כן, צריך להתרחק מכל הדברים הנוראים האלה. מעשה באבא, שקנה לבן שלו חנות בסמים ברחוב הזונות. תפס אותו בעבירה, כעס עליו, אמר לו החכם, נו מה אתה רוצה ממנו? מה אתה רוצה? אתה שם אותו במצב כזה. עכשיו, אדם, יש לו בית זונות תלוי לצוואר או בכיס. אז מה אתה רוצה ממנו? איך שאומרים? מה החסרונות בחתונה תוך כדי צבא? כי הוא חסר. כי הבחורה היא לבד. אם היא רווקה, היא בבית. אם היא נשואה, היא לבד. והיא דואגת. ולכן, או שתגמור צבא ותתחתן, או שתתחתן שנה ותלך לצבא, או שתלך לצבא ליחידה לא קרבית. אז אתה כל יום בבית. מה לי צבא, מה לי מוכר מסטיקים. האם לשלוח את הילדים מוסדות חינוך לא מעורבים כבר מהגן היסודי התיכון? מגיל 6. מגיל 4 עד 6 זה חומרה. זה טוב, לא חייבים. מגיל 6, גיל החינוך, צריך להפריד. חבר ביקש ממני לעשות בשבילו מטלה שעליו להגיש במסגרת הלימודים. האם מותר במידה וזו רמאות, איך ניתן לעזור לו? האם זה רמאות או לא? צריך לשאול את המרצה. כבוד המרצה, אתה נותן לי מטלה. האם הכוונה שאני אעשה, או שיבקש מחבר לעשות? נכון? צריך לשאול את המרצה. עכשיו, אם הוא אומר שהוא לא מרשה, אז אתה לא יכול לעשות. זה גנבת דעת, או רמאות בעברית רגילה. אז איך אני יכול לעזור לו? בבקשה, יש לך שאלות? תשאל אותי, משהו לא מבין, תשאל אותי, אני אעזור. לעזור זה בסדר גמור. מדוע מזבח הקטורת לא מוזכר ברצף הציוויים של כלי המשכן, אלא רק בסוף? האם יש קשר לעובדה ששלמה גנז את מזבח הקטורת? לא, הוא גנז עוד הרבה דברים. הוא גנז את המנורה, הוא גנז את הארון, לא רק זה הוא גנז. אפשר למצוא, זה תחת הר הבית. אבל אל תדאגו. אם הוא גנז טוב, חפר מחילות, לא נמצא. אז מה יהיה? כשיבוא הזמן לבנות את המקדש, נמצא. עכשיו למה זה בסוף? כי מזבח הקטורת הוא פנימי מאוד, הוא קדוש מאוד. אתם אפילו יודעים, אהרון הכהן לקח את הקטורת, עצר את המגפה, ושאפילו יהודים אומרים פתאום הקטורת כל יום, וכולו. אמר החבר, ישראל באומות במדרגת הלב והאיברים. א', 2000 שנה היינו בגלות, כיצד זה השפיע על אומות העולם? מתי זה השפיע? הפוך,
יש אומרים, בטעות, שכדי להשפיע על אומות העולם צריך להיות בגלות. ככה אמרו הוגים יהודים בגרמניה, כמובן לפני השואה. לא לעלות לארץ, אלא להישאר בגלות, כי ככה אתה משפיע עליהם. הם רואים אותך, שומעים אותך, פוגשים אותך, אז הם מושפעים. אבל זה לא נכון. צריך להיות בארץ ישראל, ואז אנחנו משפיעים לא בתור יחיד בלול, אלא בתור אומה. ההשפעה הכי גדולה שהייתה לנו, שתי השפעות. א', ראו את היהודים, שהם אנשים ישרים וטובים. משפחה עדינה, אבא עדין, אמא עדינה, ילדים חמודים. ראו אצל השכנים. כמה היהודים אנשים טובים. וזה השפיע. ואת התנ"ך. התנ"ך חדר בכל העולם. תורגם בכל השפות. כבש את הנצרות. כבש את האסלאם. גם כבש כל מיני ימים רחוקים באופן מודע ולא מודע. השפעה שאי אפשר לתאר. כל העולם מלא תנ"ך. הנוצרים, תנ"ך מזויף, לא מזויף. דיברנו על זה בהתחלה. אבל התנ"ך חדר. גם האסלאם מלא תנ"ך. במה יהיה עדיף? בית המקדש השלישי ייבנה בקרוב בעזרת השם מן השני. הראשון יחרב, השני נחרב, השלישי לא יחרב. בית הראשון זמני, שני זמני, שלישי קבוע. הרמח"ל בספר משכני עליון שכולו מוקדש לבית המקדש. בית ראשון כלל, מלכים גדולים, צדיקים. בית שני פרט, מלכים מושחתים וזה, חבל להזכיר את השמות. יהודים, צדיקים, תלמידי חכמים וזה. בית ראשון לא היה. בית שלישי, כלל ופרט. פרט וכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. כלל שצריך לפרט. פרט שצריך לכלל. זה בית שלישי. פרט קדוש. כלל ישראל קדוש. אומה קדושה. מדינה קדושה. מדוע דוד לא נלחם בעמלק לפני בניית המקדש? דוד נלחם. איפה כתוב שדוד לא נלחם? למה הוא לא נלחם לפני בניית המקדש? מקדש שלמה, דוד נלחם נגד עמלק. נלחם נגד עמלק, נלחם נגד כל האויבים, וחיסל את כל האויבים אחד אחד. לא נשאר אף אויב אחד מסוגל לעשות משהו. זה דוד המלך. מלחמות גדולות עשה דוד המלך. לא בגלל שהוא אוהב מלחמות, אלא חייבים. אז איך יש עדיין עמלקים אחר כך? זה לא. הוא חיסל את העם, אבל עדיין נותרו פה ושם עמלקים. מה היחס לבתי משפט שאינם דנים על פי התורה? האם אפשר לתבוע בבית משפט גוי יהודי שאינו שומר תורה מצוות? צריך לתבוע אותו בבית דין רבני. הוא לא רוצה לבוא לבית דין רבני, מותר לתבוע אותו בבית משפט, כי אני לא חייב להפסיד את הכסף שלי. מציל, זה נקרא מציל. האם אפשר לייצג בבית משפט בתור עורך דין? אם זה להציל השוק, אבל לא לעשות עושק. כלומר, אם אני לא אעזור לך, יעשקו אותך. אז אני צריך להגן עליך, גם בבית משפט. אבל אני לא צריך לעזור לבן אדם, לעשוק, לקבל מה שמגיע לו. אני צריך לדעת מה מגיע לו על פי הלכה, ולעזור לו. אבל אם אומר, תראה, אני גנב, עזור לי. ודאי שאני לא עוזר לי. אני מכיר הרבה עורכי דין, ירא שמיים. תיק כזה, ואני מצטער מאוד. אתה לא ישר. אתה עושה דברים לא ישרים, אני לא מוכן לייצג אותך בשום פנים ואופן. אבל צריך להציל השוק. צריך לעזור. מסכן, הבן אדם. הוא לא יודע לדבר, הוא לא יודע לטעון, הוא לא יודע מה לומר.
האם מדינת ישראל יכולה לתבוע בבית משפט בינלאומי גופים אחרים? אם אפשר לתבוע גופים אחרים בפני בית דין רבני, למשל אנחנו תובעים בבית דין רבני את אוקראינה, כי עשו לנו חמלניצקי, פרעות חמלניצקי, 50,000 הרוגים ופצועים ומעונים, פרעות פטליורה, חמלניצקי זה לפני 400 שנה, 500 שנה. פטליורה בסיום מלחמת העולם הראשונה, שלטון פטליורה, בין 50,000 ל-200,000 יהודים רצחו, אחרי מלחמת העולם הראשונה. שואה, אוקראינה היה קשר פחות או יותר עם הנאצים, נהרגו באוקראינה, לפי הערכות, בין 900,000 ל1,900,000. אוקיי? אז אנחנו תובעים אתכם בבית דין רבני. הם יבואו? הם לא יבואו. ואם נתבע אותה בבית דין בינלאומי, הם גם לא יבואו. אז בשביל מה נתבע אותם? אז מגיע להם מה שהרוסים עושים. והרוסים לא רצחו אותנו? גם רצחו אותנו. רצחו אותנו, הגלו אותנו, שלחו לסיביר. סטלין תכנן להרוג כל יהודי רוסיה ביום אחד. איך? כולם לגלות לסיביר. גייס, אוטובוסים, מסעיות, מכוניות פרטיות, מוניות, הכל לא יהיה מוכן. חלק ימותו בדרך מקור, חלק ימותו שם מקור. ואתם יודעים מה קרה לו יומיים לפני כן? הוא מת. ואתם יודעים מתי זה היה? יומיים לפני פורים. המן אחד. אז גם הרוסים הם לא צדיקים גדולים. איך אומרים בישיבות? זה טריפה, זה נבילה. יהיה טריפה ויהיה נבילה. אבל אנחנו מתפללים שיש שלום, כי יש גם חסידי אומות עולם, גם צדיקים אומות עולם. יש אוקראינים שהצילו יהודים בשואה ושינו בחייהם. יש גם גרמנים הצילו יהודים בשואה ושינו בחייהם. ודאי, אנחנו לא בעד מלחמות וכולו, אבל הם אנשים רעים, האוקראינים, וגם הרוסים, וגם הגרמנים. אבל יש מדרגות ברישות. אגב, פטליורה ובוגדן חמלניצקי הם גיבורים לאומיים באוקראינה. תגידו, אבל מה עושים עם האוקראינים היום? אז אני מחכה שיבואו האוקראינים היום ויגיד לנו, סליחה על מה שעמנו עשה לכם. אנחנו מצטערים, סליחה. בוא, נשלם לכם כסף. לא יודע אם נקבל או לא, אבל שיציעו. לא. נדון את הפושעים הרוצחים באוקראינה שרצחו יהודים. אתם יודעים כמה מהם נידונו? 0. אז שלא ספרו לנו סיפורים. הם רעים. היה סטודנט פריס, שוורצברט. אבא שלו ברוסיה נרצח על ידי פטליורה. פטליורה ביקר בפריס, הוא זיהה אותו ברחוב. כמעט, אמר לו, אתה פטליורה? Не проспалайдек פטליורה? דה. שלף אקדח, הרג אותו. היה משפט ראווה, גדול מאוד. בסוף השופט הצרפתי הרשיע את שוורצברט וכנס אותו בקנס של 100 פרנק בגלל הפרעה ברשות הרבים. הוא צודק, אם יורים ברשות הרבים. זה מפריע.
אסור להפריע. צדיק השופט הזה. מגיע לו נשיקה השופט הזה. יש צדיקים. משפט, זה עורר. טוב, עד כאן היום. שלום.